שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא איתכם בעוד סרטון יומי, אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. לפני איזה שבוע בערך, אילן מאסק וחברת טסלה שלחו מכתב בהול לכל אה, מזמיני רכבי טסלה, שאם הם לא ייקחו אה, את הרכב שלהם בזמן סביר, ב, בימים הקרובים, בשבועות הקרובים, הם הולכים להפסיד. את המקום שלהם ולהפסיד את הרכב, הם יצטרכו להזמין מחדש. בואו אני אסביר לכם במה מדובר. נניח שאתה מזמין רכב טסלה ואתה מקבל אותו בעוד חודשיים, שלושה, וואטאבר, אתה יכול להגיד, הגיע לך זמן המסירה, ואתה אומר, לא, אני רוצה לדחות את זה לעוד שלושה חודשים. עכשיו, טסלה, אם תסתכלו באותיות הקטנות, יש לך 30 יום לקבל את הרכב מאז שמודיע לך שאתה יכול לקבל את הרכב. נכון, צריך להגיע בשבוע הבא, אתה אומר, אני רוצה לקבל אותו בעוד חודש, מותר לך 30 יום של דחייה. אפשר לעשות את זה. אבל יש אנשים שדאחו בשלושה חודשים, חמישה חודשים, שישה חודשים. אז טסלה הולכת לשים לזה סוף, ויש כמה סיבות. כמו שאתם יודעים, ברגע שאתה, ועשיתי סרטון בנושא, ברגע שאתה מזמין טסלה, you luck in the price, מה שנקרא. המחיר הוא מה, מה שהמחיר. הזמנת אותו ב-200 אלף שקל, that's it. אם הוא עולה ל-230 אלף שקל, אתה משלם מה שהזמנת, וזהו זה. גם אם אתה תדחה אותו לנגלה הבאה, לסיבוב הבא. יש אנשים שלא מצליחים להשיג מימון באותו רגע, והם דוחים את זה. אוקיי? Okay. בארצות הברית ובכמה מדינות, בארצות הברית בעיקר, יש אולי אה, אה, חוק חדש, אולי יעבור את הסנאט, מי יודע, שייתן אה, תמריץ עצום של 8,000 דולר off אה, מהמחיר, בדרך המיסים, אה, אינסנטיב ממש, ממש תמריץ רציני. אז אנשים אומרים, אוקיי, הזמנתי אותו, אבל אני רוצה לקבל את זה בשנה הבאה, כי הם מאמינים שבשנה הבאה החוק הזה יעבור. כלומר, בינואר 1 והלאה. אז יש כל מיני שיקולים. עכשיו, טסלה... א' רוצה למסור את הרכב, וב' היא רוצה, אם אתה לא תקבל אותו ומישהו אחר יזמין אותו, המישהו אחר הזה ישלם את המחיר החדש שהוא תמיד יותר ממה מה, מה שאתה, שאתה שילמת. עכשיו, תמיד זה היה בדיוק ההפך. כל הרכיבי טסלה שאני קניתי, תמיד היו יותר יקרים ממה שהייתי יכול לקנות חודש אחר כך. עכשיו המצב בדיוק התהפך, הטסלה החדשים שקניתי, אם הייתי קונה בעוד חודש זה היה יותר כסף, פשוט היוצרות התהפכו כמו שאנחנו דיברנו על כל מיני, בגלל הבעיות של השינוע ובעיות של אה, אה, פס ייצור ובטריות ושבבים ודיברנו על זה אלף פעם. אז כל העניינים האלה של הניקוי במס, של המימון, של התחייה, של המיסים, של כל זה, או, כל מיני גורמים, טסלה הולכת לשים לזה סוף, אז מה שאני אומר לכם, מה הסיבה שאני אומר לכם את זה? טסלה, והיא אומרת לכם שאתם הולכים לקבל את זה, אלא אם כן אתם מוכנים להגיד, אוקיי, פגדת אני אחכה לפעם הבאה, טסלה יכול, יכולה לעשות את זה בשבילכם. אז ראו, הוזהרתם, חבר'ה. תודה שצפיתם, שאלות למטה, וניפגש מחר.